כידוע שבהושענא רבה נחתם גזר דינו של האדם של כל השנה. אמנם יש צדיקים שזוכים שזה יהיה מיד בראש השנה, יש בינוניים שזה נמשך עד יום כיפור, אבל גם מי שלא זכה להיכתב ולהיחתם לאלתר לחיים טובים וארוכים בראש השנה וביום כיפורים, משמיים נתנו לנו עוד זמן של תשובה ואפשרות לבטל עד הושענא רבה. הושענא רבה זה יום מיוחד שעל ידי התפילות וההכנה שלנו לקראת הושענא רבה ובהושענא רבה עצמה, שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא רחמים וחסדים, על ידי זה גם מי שלא היה זכאי לצאת זכאי בדין בראש השנה וביום הכיפורים, יש זכות כוח מיוחד בהושענא רבה לפדות את עצמנו מכל הצרות. לכן התפילות והתשובה של ראש השנה יש לה חשיבות ומעלה מאוד מאוד גדולה, שאדם יכול להמתיק את הכל גם אם לא יצליח בראש השנה וביום הכיפורים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.